באר שבע באדום לבן שלה תתקוף את השער שמשמאל, זה אומר שהיא תתקוף במחצית השנייה על השער שהיא אוהבת לתקוף אליו, היכן שהקהל שלה יושב. זהו זה, יצאנו לדרך, המחזור ה-30, באר שבע מול ביתר. הנה מליקסון כבר עם הכדור הראשון, זוכה בקרן ראשונה, כבר אחרי 15 שניות. קרן ראשונה ופציעה ראשונה. כן, אוחז את הקרסול, מיד נוכל לראות אם הוא מתאושש, לי נראה שכן. זה היה הייסטר שנכנס במליקסון, אבל הוא כבר על הרגליים, מוכן להטביע את הקרן. דקה ראשונה במשחק, הפועל באר שבע כבר עם קרן. פתאום רצה קרן קצרה, זה לא יקרה. הולכים על וואקמה, עכשיו פתאום מקבל את זה. תרגיל יפה של באר שבע, אובן מתופף, אבל לא מגיע אל הכדור. באר שבע ניסתה לייצר פה איזה תרגיל, אבל בסך הכל יש להם נוקחים מצוינים. אני לא הייתי עושה יותר מדי תרגילים, הייתי מעיר את הכדור פנימה, ושם הראשים שלהם מספיק חזקים כדי לפגוש את הכדור. ורד נוגח את זה לאחור. דן מורי מופקד על בן סער, זה מצ'אפ מעניין בין השניים. בן סער הוא הכובש המצטיין של הפועל באר שבע, עונה עם 13 שערים, אחד יותר מטוני וואקמה. רק וידר קיארטנסון וטל בן חיים ממכבי תל אביב הבקיעו יותר מהשניים האלה העונה. מי השחקן המצטיין בערב הזה? אתם בוחרים וזוכים בפרסים. מתנת. דלתות פנדור, חברת הדלתות הגדולה בישראל. יס פלנט, חוויית הקונדוע הטובה בעולם. יס פלנט. פיאט 500X, הקרוס אובר שישמח את המשפחה שלכם. פיאט makes you smile. יש שם אימות בין סער לרועדה. כן, בין סער לוחץ, הוא עושה נכון שהוא לוחץ מיד גבוה. יש שם המשיכה ועבירה, אבל עדיין הפעולה היא פעולה נכונה. עולם נהדר יש לביתר, חסוס רועדה. פרסומים השבוע מכיוון האי השכן מדברים על כך שהוא בדרך להפועל ניקוסיה. נראה אם ביתר תאמר עוד איזה מילה בעניין הזה ותנסה להשאיר אותו בכל זאת במועדון. לא קל לפגוע בזרים טובים, וחבל שביתר תפספס אותו. אני מסכים איתך, אני חושב שהוא בסוג השחקנים שביתר צריכה כן לנסות ולהשאיר אותו. בניגוד לאייבינדר, שאני כן הולך עם טבי בעניין הזה, שיש גבול למה שהוא מוכן לשלם, אני מסכים איתו. ואני חושב שגם הקבוצות שמציעות לו צריכות לחשוב פעמיים, כי הסכומים הללו הם לא ריאליים לאיכות של השחקנים כאשר הם מציעים להם אותם. נכון שהשוק מתווה את זה ומכתיב את זה, אבל ביתר צודקת בעניין הזה. איינבינדר הולך קדימה, אייסטר מחזיר את זה לאמצע, הכדור יישאר של ביתר. כדור חוץ, אין שם עבירה על עזרה, יש כדור חוץ. שכתר הוא הכתובת, עכשיו הוא עושה את העבירה על מיגל ביטו. ג'ון אוגו לסער, שיר צדק, קורט לא מדייק. תראה, אבל ביתר מנסה ללחוץ גבוה והם מכריחים את באר שבע לאבד כדורים כמו הכדור האחרון, הם גורמים להם יותר נכון, והפתיחה הזו אומרת שהם באים לפה והם מאמינים בעצמם והם מבינים שזו הדרך שלהם לעבור את המשחק הזה. ורד
סאבו מנסה להחזיר לו, אבל זה לא צולח. שרון מימר היה עוזרו של ברק בחר עד ינואר בשנה שעברה, אז הוא קיבל את הקריאה מהפועל כפר סבא. וואו, כמה דברים קרו מאז. כן, תראה את הלחץ, אנחנו ממשיכים עם הלחץ, לחץ של שכטר כאשר מכריח את חיימוב לשחק, וביתר פותחת נכון את המשחק מבחינתה. ומימר, דיברת על כך שהוא מכיר אותם, הוא מכיר אותם מצוין, אבל הבחירה של בחר במימר כעוזרו מוכיחה שהבחירה הייתה נכונה, כי אתה רואה את ההתקדמות המהירה של מימר כמאמן. ביטון עם כדור החוץ לעבר רדי. רדי מעביר את זה לאובן, זה מדלג מעלה וגם הוא מעל וואקמה. קלטינס, קלאודמיר, מורי לרועדה, עזרה, כדור יפה לסאבו, אוגו לוקח לו את זה בקלות, באר שבע יכולה עכשיו ללכת קדימה, אוגו מדלג יפה מעל קלטינס שמכשיל אותו, יש כאן שריקה לעבירה. אבל זו עבירה טובה מבחינתו של קלטינס, ראינו את הפתיחה של ביתר, גם נכון לעכשיו היא אגרסיבית מספיק, הלחץ הגבוה, באר שבע עדיין לא במשחק. שיר צדק. מורי מרחיק. קמם ממהר לסער, מחזיר לו, הקפאה לכיוון השני, כדור מעניין מאוד, בן ביטון עורב לו, הנגיעה האחרונה של חן עזרה, עוד קרן לזכותה של הפועל באר שבע, שבע דקות, קרן שנייה לזכות המארחים. אף אחד לא שומר את רדי. הוא מחזיר את זה למליקסון, ההגנה של ביתר קצת חולמת, עוד הכנסת כדור, זה קצת חזק מדי עבור ביטון. ב-12 משחקים העונה בוריס קליימן שמר על רשת נקייה, הוא יודע שהערב אולי זו המשימה הקשה ביותר לאורך כל העונה הזאת, לשמור על רשת נקייה מול התחמושת האדירה שיש לקבוצה שהוא פוגש הערב. קלאודמיר, איזו מסירה רעה ישר למליקסון. עכשיו מהרן רדי, וואקמה, לאוגו, שוב רועדה במקום, אייסטר, שכטר מבקש את הכדור אליו, אייסטר רואה אותו. הנה החטיפה של באר שבע, הכדור מגיע למהרן רדי. וואקמה, אובן לבד ברחבה, וזאת תהיה הקרן השלישית לזכותה של הפועל באר שבע. אבל ראינו עכשיו בתקופה האחרונה את שכטר כן מצליח לגעת בכדור, להעביר אותו לאייבינדר. אייבינדר היה איטי בחשיבה שלו, ומיד באר שבע מרוויחה את הכדור באגרסיביות והיא מקבלת את הקרן. יש פה אימות, אני רואה, בין ברק בחר לכוון. תכף ננסה לחזור לעניין הזה, אבל ממש מתעמתים שם. בחר צועק על הכוון דודי. לא יודע מה היה לו להתעסק איתו, אבל ננסה לעקוב גם אחרי העניין הזה. בינתיים, רועדה. חן עזרה. איזה כדור, איזה חור בהגנה של באר שבע. הנה ההזדמנות של ורד, אבל הוא ממהר ונותן פשוט
מגלגל את זה לידיים של חיימוב. איזה פספוס. תראה, קודם כל הייתה פה מידע של שיר צדק שנתנה יתרון, ולכן הכדור הגיע לברד. ברד היה צריך לתרגם את זה הרבה יותר טוב, כי הזדמנויות כאלה לא יהיו להם הרבה במהלך המשחק. אבל ביתר פתחה את המשחק טוב, היא בטוחה בעצמה, היא מניעה טוב את הכדור, ובאר שבע עדיין היא לא ברמות שאנחנו מכירים אותה. 10 דקות של כדורגל, לא מעט משחקים, לקח זמן לבאר שבע להניע ולהיראות כמו שהקהל שלה רוצה. הנה וואקמה, לבן סער, איינבינדר כמעט חוטף לו, ומליקסון לא מגיע גם לכדור הזה. אבל באר שבע ניסתה לעבוד דרך וואקמה. פה אנחנו רואים את ההזדמנות ואת ההחלקה כאן של שיר צדק, מה שנתן את היתרון. המסירה היא מסירה טובה, אבל ורד לא מתרגם את זה כפי שאתה מצפה שהוא יתרגם בהזדמנות כזו, שלא תחזור הרבה פעמים במהלך המשחק. תראה, באר שבע צריכה את וואקמה במשחק ולשחק עליו, כי בשליש השלישי וואקמה הוא תמיד הפתרון. הכדורים צריכים ללכת עליו, והוא באחד על אחד, כן, יש לו את היכולת. הם עשו את זה בהתקפה האחרונה, הם צריכים לעשות את זה הרבה יותר עליו. ביטון לרדי. החטיפה של קלאוד אמיר, אין ספק בכלל שבדקות הראשונות לפחות ביתר מנסה להעביר איזשהו מסר של אגרסיביות, של אנחנו לא באנו להתבטל, הם עושים את זה כמעט בכל פעולה, רואים כמה הם קרובים לשחקנים של באר שבע. וזה בהחלט גם מכניס אותם למשחק, אתה גם מרוויח את הכדורים, אתה גם צובר את הביטחון שלך, ואז אתה, הם קבוצה שיש בה איכויות, והאיכויות הללו יכולות לפגוע בבאר שבע, אבל תקשיב, הערב הזה עדיין צעיר, ובאר שבע אנחנו מכירים אותה, יש לה הרבה איכות. קמל לא יגיע למסירה המתוחכמת הזאת של מליקסון. והקהל של ביתר ירושלים שרואה רק הכרעות בעידן מימר. 5 ניצחונות ליגה ו3 הפסדים. תראה, גם עכשיו עוד פעם בן סער לוחץ את רועדה. רועדה מבין שני הבלמים ובכלל שחקני ההגנה, יש לו מסירה מצוינת, הוא יודע מיד לשחק לעומק, הוא מבטל מערכים במסירה שלו, אבל כאן ההליכה של סער הוא פשוט מאחר, אבל הוא עשה נכון, אבל הוא צריך להיות זהיר עכשיו. הצהוב הראשון בערב הזה הוא לעברו של בן סער, הצהוב הרביעי שלו העונה. של קליימן לא מגיע לכתובת, זהו קורות, הוא לא מדייק. אפשר לומר שזה מה שמאפיין את הרבע שעה הראשונה בערב הזה, חוסר דיוק של שתי הקבוצות. עוד מאבק שם של איינבינדר על הכדור, וואקמה ומחזיר את זה לשיר צדק. קורות, מיגל ויטור. הולך קצר לאובן. וואקמה עם מעקב לסער. אורי הכשיל אותו. אין לו מה לבוא בטענות. ממש לא. ממש לא. אתה יודע, אלו מצבים שאתה יכול רק לעמוד ולבוא את השחקן, כי הוא סגור לגמרי. אתה תראה את זה בהילוך חוזר. רק לעמוד, לא לתת לו את הסיבוב. והוא מכשיל אותו והוא שוגל. ארז פפיר ממש מזהיר את ברק בחר לא להתעסק, לא עם השופט הרביעי, לא עם הכוון, לפחות להשתדל לעשות את זה. בואו נראה את מהרן רדי עם הכדור החופשי לזכותה של הפועל באר שבע. מיגל ויטור לבד ברחבה, הנה הוא עוצר. ראינו כבר שיש לו שליטה מצוינת בכדור בתחילת העונה, אתה זוכר את הגול המדהים שלו? כמו חלוץ אמיתי, גול ענק של שחקן מצוין.
רותם מעדכנת אותנו? שרון מימר, משריקת הפתיחה לא מפסיק לחלק הוראות לשחקנים שלו, אחד לגבי הלחץ על הפועל באר שבע בחלק המגרש שלה, ודבר שני, הוא כל הזמן מזיז את השחקנים שלו, שתמיד יהיה שחקן צמוד לשחקן של הפועל באר שבע, ובעיקר מלפניו. עד עכשיו הם עושים את זה טוב, את הבקשות של מימר, ממלאים אחריהם. בוא נראה, הם יתמידו עד הסוף, אנחנו יודעים שמול הפועל באר שבע, אתה יודע, אי אפשר להרפות, אתה צריך כל הזמן להיות בפוקוס, כי יש פה כל כך הרבה כלים שיכולים להניש אותך, אתה תצטרך להיות במיטבה. תראה, ההבדל המשמעותי הוא באיכות השחקנים, הם צריכים בפעולה אחת לבטל לחץ, לבטל שחקנים שעובדים ומקשים עליהם, ולבאר שבע יש את זה, ולכן הוא מכוון אותם ודורש מהם לבצע דברים, והוא מרגיש שהם פתחו טוב את המשחק. עוד סגירה טובה של אייסטר, הכדור אצל איין בינדר. אורי מחזיר את זה לאייסטר. עכשיו רואדה, מוקמת צריך, רוצה לפחות לחטוף את זה, אבל לא מצליח. אייסטר, איין בינדר. שני כיוון נהדר לעידן ורד, איזה יופי. ורד וקלטינס באגף הימני. ורד מחליט להגביה, שכטר מהאוויר, חיימוב במקום, איום ראשון למסגרת של ביתר ירושלים, יופי של התקפה. אז הנה ראינו אנטואן קונט איננו, אבל יש אחרים שמקביעים לא פחות טוב ממנו. קודם כל הם מבצעים פה 2 על 1 על קורות, וברגע שהוא וקמה משחק על הקו, הוא בדרך כלל לא שחקן שרודף אחרי השחקן שלו. וזה משהו שיכול לפגוע בהפועל באר שבע, אם קלטיס כן יעלה הרבה יותר, אבל הפעולה האחרונה הייתה פעולה טובה מאוד של ביתר. המשחק עבר מצד לצד, ובסופו של דבר, שכטר לא פגש את הכדור מספיק טוב. הוגו מחלץ את זה לויקטור, אבל באר שבע אפשר לראות. מתקשה מאוד עד עכשיו. בואו נראה אותה עכשיו עם אליקסון, בצד ימין נמצא ביטון. אליקסון הולך דרך רדי שמאלה, ועכשיו הולך ימינה להוגו. הנה ביטון מקבל. ג'ון הוגו. מליקסון. מורי מרחיק. אודמיר מול ג'ון הוגו. עוד עיבוד כדור של קורות. עוד עיבוד כדור של סאבו. צפוף מאוד לשתי הקבוצות. כן, צפוף לשתי הקבוצות, אבל צריך לומר שביתר מקשה על באר שבע. באר שבע לא במשחק, אנחנו 18 דקות מתחילת המשחק. אתה לא רואה את השחקנים, את השחקני הקישור שלהם. אתה לא רואה את שני המגינים שיוצאים מספיק, וביתר מצליחה להקשות על הפועל באר שבע, וזה מאוד בולט, במיוחד בקישור, כאשר הקישור של ביתר לטעמי נכון לעכשיו הוא טוב יותר. דור של קליימן מגיע לביתור. שיר צדק רואה שהכל סגור, אין ברירה, הולכים אחורה. אין הרבה קבוצות שהצליחו להגיע לטרנר והכריחו את באר שבע לשחק אחורה. אהרן רדי, כדור נהדר מעל קו הקישור של ביתר. הנה מסירת ההמשך, קליימן לוקח. אבל זו הייתה התקפה טובה וזו הייתה הצטרפות טובה של קורות. ובאר שבע צריכה גם את בן ביטון וגם אותו, ולהכריח את ביתר לנסות להתגונן כששני המגינים יוצאים קדימה. מה זו הייתה המסירה המוזרה הזאת של רואדה לוואקמה? איזו החמצה. ויותר מהמסירה המוזרה של רואדה, איך בן סער החמיץ מול שערק. שאלה מצוינת. לא יומן, כדור גדול שמגיע קודם כל מרואדה לוואקמה, זה לא היה התכנון של ביתר. כאן וואקמה מקביע, ובן סער באופן די תמוע לא מצליח לגעת בכדור ולשים אותו ברשת. רק לגעת. אין ספק שמדובר בהחמצה גדולה מאוד של בן סער, שהיא לא כל כך אופיינית לו. אבל אני מנסה לחשוב מה אולי השיח את דעתו בתנועה, זה רק הזינוק של קליימן. זה אולי הדבר היחידי שיכול אולי היה לשבש את הכיוון שלו לכדור.
עבירה של קורות על איתי שכטר, שם לו רגל, גם מימר לא צריך לאבד את הראש בתגובות, לא צריך לחמם את המשחק יותר ממה שהוא חם כבר כרגע. תראה, והתגובה של מימר נותנת לגיטימציה לשחקנים של ביתר להתנהג, במקום שהוא ייקח אותם שני צעדים לאחור ויגיע, בפעולה שלו הוא מלבד את היצרים וזו פעולה לא נכונה, הוא צריך להיות יותר רגוע. חן עזרה מוסר את זה לעידן ורד, כדור הרוחב מגיע לשכטר, אחרי איזה יופי שכטר מנסה להטביע, טוען גם אולי לנגיעת יד, כמובן שאין שם פנדל, יש רק קרן בזכותה של ביתר. אבל האיכות של שכטר היא פשוט נהדרת, אתה רואה שבכל כדור שהכדור מגיע אליו הוא מייצר משהו, אם זה בתוך הרחבה, אם זה תחת לחץ, וכך נראה שחקן שנמצא בחושר אדיר. קרן קצרה של ביתר, עידן ורד עכשיו הוריד את זה לאיימבינדר, מחזיר את זה לברד, עוד מסירה טובה לעזרה, הנה הקפאה, חיימו עודף את זה, זה לא נגמר, זה לא נגמר, אולי עכשיו ביתר תפקיע, הכדור נבעט על שכטר, ובאר שבע עכשיו יכולה לנשום לרווחה, ואולי לצאת למתפרצת מעניינת מאוד עם טוני וואקמה, בן סער במרכז, וואקמה לא מצליח לעבור את קלאודמיר, זה יהיה כדור חוץ, אבל ביתר מסתובבת בצורה די חשודה ברחבה של הפועל באר שבע. אין פה פנדל, יש כאן ביתה שפוגעת בגוף של השחקן. ביטון, כדור טוב, רובן, עכשיו וואקמה. אין קרן, אומר השופט, בן סער בטוח שהכדור הזה פגע בעידן ורד לפני שהוא יצא החוצה. אבל תראה, בכל ההתקפה הזו, מי שמתחיל את ההתקפה, זה, אנחנו רואים את השלב המאוחר יותר, מי שהתחיל זה בן ביטון. בן ביטון עוזב את הקו ונכנס יותר לאמצע ומייצר יתרון מספרי במרכז, עכשיו אפשר לראות את המהלך הזה, וכאן כשוואקמה מקבל את הכדור, הוא מזיז אותו טוב, אבל יש כאן חילוץ ובהחלט לא הייתה כאן קרן. עד שוורד יתושש, נזמין אתכם שוב לבחור את השחקן המצטיין בערב הזה כאן בין הפועל באר שבע לביתר ירושלים. נשים את ביטבורגר, בירת פרימיום לאגר מגרמניה. ביטה אין ביט. איזה מהלך חם! גרילים איכותיים לגינה, קונים באמישרגז. איזה עונה, אה? אין על החורף! מחירים חסרי תקדים, לא מצטרפים בקליק. ביטוח ישיר. רבע משחק מאחורינו, אם אפשר לעשות איזשהו סיכום בעיניים, ביתר בהחלט מסתכלת לבאר שבע בעיניים, והיא לא צריכה להרגיש נחותה ממנה, היא עד עכשיו נותנת פייט ראוי לגמרי. אני מסכים איתך, הפתיחה של ביתר היא פתיחה טובה, וביתר צריכה להמשיך כך, היא צריכה להיזהר כביתר בדרך כלל שהיא תוקפת, היא גם נחשפת במשחקים שלה, כשהיא מפקירה, היא סופגת, אבל כשהיא מאורגנת, היא מקשה. איינבינדר מריץ את עזרה, ביטון לידו, עדיין חן עזרה, סוחט העבירה. עזרה ועידן ורד הם כוח משמעותי במשחק ההתקפה של ביתר ירושלים. אם השניים האלה יטרידו את ביטון ואת קורות, שאוהבים מאוד לשחק כמגינים תוקפים, אם הם יהיו יותר בעניין של הגנה בגלל השחקנים של ביתר, אז ביתר לגמרי במשחק. כן, אני חושב שהמפתח למה שקורה עכשיו זה דווקא הקישור של ביתר ירושלים. אני מסתכל על פררה, על סאבו, על אייבינדר, הם יותר טובים מהשלישייה של באר שבע. שכטר נדחף שם, פפיר אומר, בצורה חוקית. אייסטר מחזיר את זה למורי. סאבו צריך להיזהר מאוגו, ירגיש אותו עכשיו. אוגו דוחף. גם הפעם פפיר קרוב לאירוע. ובבאר שבע לא מתים על השריקה הזו. כן, אבל אני חושב שעושים את זה הרבה יותר. זה כל כך רחוק, אין איזה משמעות. אוקיי, הייתה פה פסיקה. עוד כדור לא מדויק. זהו אובן. עבירה של הייסטר.
הרבה עבירות יש הערב. משחק נעצר ממש כל כמה שניות. שיר צדק. הפועל באר שבע, שעד עכשיו לפחות 25 דקות של משחק, זה בעצם הדבר, היתרון היחיד שלה. כן. רדי מקביע, מורי מצליח להרחיק, עוד כדור חוזר למערן רדי. רדי לא פתח טוב את המשחק הזה, ויכלנו לראות עכשיו גם, הוא יכל להרים את הכדור בפעם הראשונה, לא היה צריך לחכות לפעם השנייה, ואנחנו רואים גם בשפת הגוף וגם בפנים, הם מרגישים שהמשחק לא זורם כפי שהם רוצים, אבל זו דרגת הקושי שנדרשת מהם בשביל להגיע לאן שהם רוצים להגיע. בנוסף, בחר, אתה יודע, אתה רואה אותו, הוא חושב, יש לו גם ספסל עמוק, ויש לו שם כמה שחקנים שיכולים לעשות לו שינוי ברגע שהוא יחליט להכניס אותם. יש לו את מאור בוזגלו, שהקבוצה שהוא הכי אוהב לשחק מולה היא ביתר ירושלים. לא פחות מעשרה שערים הוא כבש מולה במהלך הקריירה, במדי באר שבע, סכנין ומכבי תל אביב. נראה אם הוא יעשה את זה גם הערב בהמשך. בינתיים, מורי מגיע אל הכדור הזה, הוא מחזיר אותו לאחור לבוריס קליימן. שניים לוחצים את מורי, שלא נבהל, ומעביר את זה קדימה לברד. לא בנבדל. עכשיו וואקמה, רדי לבד על ה-16, רדי החוצה. אלה הכדורים שמערן רדי הכי אוהב שמגיעים אליו, ממש סנטימטרים בודדים הפרידו בינו לבין האחת. אבל הפעולה היא פעולה של וואקמה, כי וואקמה פה מזיז את הכדור בצורה מתוספנת נכון, ורדי כשהוא נרשר חשוף הוא פשוט צריך לפגוש את המסגרת, הוא לא פוגש את המסגרת, אבל זה בדרך כלל דפוס המשחק של באר שבע, עם מזיזת הכדור הצידה, ואז אם זה לא פעולה אישית ששחקן שהולך עד הסוף, הוא מזיז אותו למרכז, ושם יש להם מספיק שחקנים כדי שיבטאו לשער. באר שבע מנסה לייצר איזשהו מומנטום, זה עד עכשיו לא ממש קורה, אולי בישורת האחרונה של המחצית הראשונה. רדי מחזיר את זה למיגל ויטור. וואקמה, מהאוויר. ורד קורא את המהלך. עכשיו סאבו. סאבו לא כל כך במשחק עד עכשיו. שוב ויטור למליקסון. מחזיר את זה לחיימו. תראה, גם קצב המשחק של באר שבע הוא לא הקצב שאנחנו רגילים לקבל מהפועל באר שבע. הם הרבה יותר איטיים בדרך כלל. בן סער ינסה להשתלט מול גואדה. ביטון בא לעזור. עושה את התרגיל, עובר יפה. עכשיו הוא גם יצטרך לעבור את גואדה. הכדור הזה מורחק. וכן עזרא מתחיל את הדהירה שלו עם סאבו. סאבו לא בעניינים, כבר אמרנו. ג'ון אוגו. רדי, חילוץ מצוין במקרה הזה. קורד. וואקמה, יד, נגיעת יד של איינבינדר. חפיר שורק. אכן יד. ביטון מקבל ממליקסון. אובן פיץ את זה למליקסון, ושוב קרן.
זה קרן שישית, השביעית של... שישית אני חושב. של באר שבע. ובאר שבע יש לך את היכולות בקרנות, כן, לייצר דברים. רק צריכים שהכדור יהיה הרבה יותר מדויק מיד עכשיו. הנה שיר צדק הולך להקשות על קליימן. הנה הגבעה והנגיחה של ויטור מעל המסגרת. עוד הזדמנות עבורכם לבחור את השחקן המצטיין, פרסים מתנת. תזמין מספר אחת, תדירן אלפא, סדרת המזגנים המתקדמת והאיכותית בישראל. תדירן אלפא. יס פלנט, חוויית הקולנוע הטובה בעולם. יס פלנט. ליווייס, חנות הדגל, שרונה ופקטורי 54. ליווייס. איינבינדר חוטף. חוטף ומאבד. עד שהכדור הזה מגיע לסאבו, באר שבע כבר חוזרת ומתארגנת ליציאה קדימה וגם מספיקה לאבד בעצמה. אני לא זוכר משחק שהפועל באר שבע איבדה כל כך הרבה כדורים, בטח במשחק ביתי. עד עכשיו הפלייאוף היה קל מדי עבור באר שבע, גם עבור מכבי תל אביב. הגיע הזמן שייתנו להם פייט. בהחלט. זה מה שאנחנו רוצים, שיהיה פלייאוף מעניין וצמוד. אבל תשמע, ביתר מאבדת כדורים באזורים מסוכנים. איינבינדר איבד מקודם פעמיים שני כדורים, גם בהזדמנות של בן סער, איבודים רכים מאוד של כדורים, והם צריכים להיות זהירים. מורי עם הכדור, שיר צדק, איזה יופי של חילוץ, רדי מכמעט מוצא את בן סער, מורי חוזר בזמן, שעוברת, עזרה לבד, חן עזרה לבד, ביטון רק עכשיו מתחיל לחזור, הנה הוא גם עושה עבירה, יש פה כרטיס צהוב לאובידיו אובן על העבירה על עידן ורד, ושוב המשחק מתחמם. המשחק מתחמם וגם באר שבע מאוד לא רגועה עד עכשיו במשחק שלה. כאן יש איחור ויש כאן כמובן כרטיס צהוב. גם כאן זה היה... שים לב מה קרה בהתקפה הקודמת של באר שבע. סאבו עם התפיסה הזאת על ג'ון אוגו. יש שופטים שהיו שורקים. אני לא אומר שהתפיסות האלה לא קורות כמעט בכל כדור נייח או קרן, אבל... אנחנו רק מראים לכם מה היה. הבעיה שאין אחידות במקרים האלה. כן. יש שופטים ששורקים, יש כאלה שלא. תראה, גם קשה לשופט לראות בתבוקה כל כך צפופה את האירוע הזה, כי יש שם דחיפות ויש שם חסימות. בינתיים, אנחנו בעיצומה של הדקה ה-33, כאן בבאר שבע עדיין 0-0. בין הקבוצה המקומית לביתר ירושלים. כל עוד התוצאה מאוזנת, הפער בין באר שבע למכבי תל אביב עומד על 4 נקודות. מורי שולח את ורד לכדור טוב, ורד מגיע אליו, עכשיו סאבו. מחזיר לוורד. יש הצטרפות גם של איינבינדר. אבל איינבינדר לא מחזיר את זה מדויק, ורד עדיין נלחם וזוכה בכדור. קלאודמיר, ביתר משחקת על בטוח. וזה נכון מבחינתה. עדיף מסירה מדויקת אחורה, מסתם לבעוט את הכדור קדימה ולקוות שיהיה טוב. כן, אבל הנה עכשיו. אתה רואה שהם מנסים באמת למצוא כתובת. הוגו, פורוט מצטרף. שישה שחקנים עכשיו של באר שבע קרובים לרחבה של ביתר. וואקם הם מבודד קצת עם מורי. זה קרב מעניין בין השניים, גם קלטיץ מצטרף. היה אפילו קצת נדחף על ידי וואקם. כדור של ביתר, השופט צודק, נכון? ואותו לחץ ואותן תגובות קצת היסטריות של אנשי באר שבע על כל שריקה של פפיר. חכו לדקות המכריעות. אתה יודע, אנחנו רואים את זה... יש עוד זמן להתעצבן. ממש, אנחנו רואים את זה מפתיחת המשחק. ואתה תראה כאן, יש פה דאבל אפ עליו, ביתר עושה את מה שהיא צריכה לעשות, וכאן הכדור יוצא מהרגע של וואקמה.
דניאלה, מה את מספרת לנו? טוב, אתם יכולים ודאי לראות שברק בחר מאוד עצבני, זה התחיל כבר בפתיחת המשחק, אבל זה הולך ומתגבר, יש פה הרבה מאוד דין ודברים בינו לבין גם שופט המשחק הרביעי וגם השופט הרביעי יגאל פריד. הוא טוען לשיפוט לא אחיד מצדם של השופטים, לא מבין למה לביתר לא נשרק עם כרטיסים צהובים בעוד של השחקנים שלו, כן? ואם אתם רואים את ריבוי העבירות של באר שבע, זה בגלל שברק בחר עצמו מבקש ממנו לשחק אגרסיבי. אני לא מסכים עם הקביעה של ברק בחר שהשיפוט הוא לא אחיד. אני חושב שהשיפוט הוא בסדר גמור עד עכשיו, ואני חושב שפשוט באר שבע פתחו את המשחק לא טוב, ויש כאן איזה מיני איבוד עשתונות מהכיוון של ברק. אני חושב שהם צריכים למצוא את הפתרונות איך הם מתגברים על הפועל, על ביתר ירושלים, שנכון לעכשיו מקשה עליהם. רוקמה מול קלטינס, קלטינס מעכב אותו טיפה, כדור מגיע לאוגוש, ששוב הולך אחורה לשיר צדק. בן ביטון באגף ימין מסמן שהכדור צריך ללכת אליו, אבל הוא הולך קודם למיגל ביטור. שוב צדק, סבו מנסה לתקוף אותו. ביתר לוחצת יפה, לוחצת מכריחה אותם לשחק לאחור. ביתר באה מאוד מוכנה למשחק הזה היום. אז הנה הנשק הנוסף של באר שבע מתעורר, וזה הקהל כמובן, שגם לו יש תפקיד מכריע בהישגים הבלתי רגילים של המועדון הזה מאז שהוא נכנס לבית החדש שלו כאן. עד עכשיו קלטינס מסתדר יפה עם טוני וואקמה, מורי לעבר שכטר, מיגל ויטור מרחיק, וקלאודמיר שמאלה להייסטר. איינבינדר, שוב הייסטר, יחד עם עזרה באגף השמאלי, אבל בן ביטון לא נותן למעבר הזה לקרות. מימונה, לא רק כאן, עזרה עם העקב לעבר שכטר. שוב עזרה מול מיגל ויטור. רובן, לאודמיר, איזה יופי, עושה עבודה נהדרת. אני חושב שכשהוא משחק בעמדה שהוא משחק ולא קלטינס, אני חושב שזה יתרון משמעותי לביתר ירושלים. הנה קלטינס מגיע מהעמדה הזאת, עמדת המגן הימני. ביתר צריכה לשחק על הצד הימני, כי הוא הקמא מזייף בשמירה שלו, וקלטינס ימצא את עצמו הרבה פעמים פנוי. סבו ממהר, עוד שחבר שלו שרוע על הדשא. לאודמיר מתושש, וביתר דוחפת קדימה. אין עבירה על קלטינס, יש איבוד כדור. אוגולה ורדי, שוב קלאודמיר במקום, יכול להפוך את הניסיון הזה של ביתר למעניין. ברדי ינסה להגיע, אבל שיר צדק חזק והחלטי. שוב התעוררות מסוימת במחנה הביתרי, ובסך הכל המחצית הזאת מאוד מאוד שקולה, והתוצאה די משקפת. היא די משקפת, לא היו כאן הרבה הזדמנויות, הזדמנות אחת... באר שבע לא הייתה אף הזדמנות, לא, הזדמנות הגדולה של בן סער. שבן סער, סליחה, צודק. לא הייתה החמצה שיכולה לשנות את כל המשחק הזה במחצית הראשונה, אם הוא היה כובש את השער. אבל מעט מאוד פעמים באר שבע הגיע קרוב לרחבה של שליימן. הנה צהוב ראשון שחקן ביתרי, זהו איתי שכטר. וריבוי הצהובים נובע מהמשחק אגרסיבי של שתי הקבוצות. ועכשיו יש הרבה שחקנים שצריכים להיות יותר זהירים. טוב שהוא לא צבע את השיער לאדום, הכרטיס היה בהתאם. מה נראה לי שזה כך יתאים לו? חיימוב לשיר צדק, שש הדקות האחרונות במחצית הראשונה. השאלה היא, בוא נלך שנייה כבר לקראת המחצית השנייה, עוד לא נגמרה הראשונה. השאלה היא אם ביתר תצליח לשמור על הקצב הזה ועל האגרסיביות הזו גם במחצית השנייה. קודם כל אני אגיד לך שביזק לא מתרומם, והקהל יחד איתו. יפה, עכשיו ההתרוממות שלו מסמנת שיכול להיות שמיד במחצית השנייה הוא ייכנס.
וזה אולי הבידול המשמעותי בין ביתר ירושלים להפועל באר שבע, היכולת להקים שחקנים טריים סופר איכותיים מהספסל שיצרו הבדל. הרבה מאוד פעמים העונה בחר נשען ובצדק על שחקני הספסל שלו שעשו מהפכים וידעו לנצח לו משחקים. נראה אם זה יקרה גם הערב. בינתיים חן עזרה מול בן ביטון, הנה אייסטר, הוגו עכשיו רודף אחריו, עדיין אייסטר, הוגו עוצר אותו. הפעולה מצוינת של הוגו, לא בטוח שלא נגע ביד, אבל זה לא רלוונטי, כי המשחק נמשך. בן ביטון עכשיו מול סאבו, כי אייסטר לא נמצא בעמדה שלו, אבל השחקנים של ביתר עושים את החיפוי בצורה יוצאת מן הכלל היום. וכמו שאמרת בוני, הקבוצה של מימר הגיעה מוכנה. איינבינדר למורי, כדור מעניין לעבר סאבו, קורות מאבד אותו לעזרה, והנה איינבינדר, אם רק היה מדייק, איתי שכטר היה באחד על אחד מול חיים. זה היה משחק שלו מאוד לא מדויק של איינבינדר, הוא משתדל, הוא עושה עבודה, אבל הרבה מאוד כדורים הוא מאבד אותם, וזה כדורים שהוא יכול לייצר הרבה יותר איקם. מליקסון, האם סוחט קרן? סוחט. אנחנו רואים את כדור הקרן, אנחנו גם רואים שעזרה ושכטר נשארים למעלה, מה שאומר שהם מקווים אולי להתקפה מתפרצת, וזה מכריח גם שלושה שחקנים להישאר מאחור. מהרן רדי עם הקרן לפינה הרחוקה, אובה נוגח את זה, עכשיו שכטר, מוקם מול קלטינס, האחרונה של וקמן, עומר פפיר. להפקיע וקמה בשבוע שעבר מול מכבי פתח תקווה אחרי בצורת די ארוכה מבחינתו, היה שער 12 שלו העונה. תראה, אנחנו מסתכלים ואנחנו רואים גם את, אמרנו, דיברנו על בוזגלו מתחמם, השאלה אם הוא יכניס אותו, ואם הוא יכניס אותו השאלה את מי הוא יוציא, וכשיש לו שלושה קשרים באמצע אני לא חושב שזה יבוא על אחד משחקני ההתקפה, אני חושב שזה יהיה על חשבון אחד הקשרים, ואז הוא יבוא לשחק בשיטת יעלום, אני מעריך, ואז הוא נותן לעצמו יותר יתרון במרכז, כי עכשיו אין לו יתרון במרכז, ופה ביתר מקשה להפועל באר שבע. שיר צדק עושה עבירה על איתי שכטר, כדור חופשי לזכות ביתר, קצת יותר משתי דקות לסיום המחצית הראשונה. עזרה, רועדה, הזה של קליימן לא טוב, בורות קורא אותו, אם יש פה עבירה על וקמה, פפיר שוב קרוב לאירוע ואומר להמשיך, בחר לא מת על זה, אבל זה מה יש. סאבו, קלאודמיר חופשי לגמרי באמצע, עידן ורד עכשיו עם הכדור, הנה הקפצה שלו ומיגל ויטור כמו תמיד במקום, שכטר עושה את התרגיל וזה יהיה כדור חוץ סמוך לדגל הקרן. גם ברדה מתחמם, גם מיכאל אוחנה ומאור בוזגלו כמובן. בטוח, אחד מהשלושה ייכנסו, אפילו אולי שניים במיידי, אבל נראה לי שאחד. ורד, קלטינס. עוד כדור חוץ. דקה אחרונה במחצית הזאת. ורד. מול שניים. כדור של באר שבע, ואתם בוחרים את השחקן המצטיין פרסים.
טכנורץ. חודשיים מתנה בביטוח דירה. ביטוח ישיר. טכנורצף. יבואנית HP ספקטרה 13. המחשב הדק ביותר מבית HP. דלתות פנדור. סימן שלא התפשרתם. יעלה השלט, שתי דקות תוספת זמן, זה מה שמוסיף ארז פפיר. אנחנו בעיצומן, שיר צדק. שכטר. קורט חוזר. מסבך את ג'ון אוגור שפוגע בשכטר. הוא לא עשה את זה בכוונה, אבל הוא פגע בו. זה נכון. ביתר ממשיכה עם עידן ורד. שכטר מרוח על הדשא. חן עזרא עכשיו. איזה כדור גדול, זה צריך להיות שער, אבל הכדור הזה הולך גבוה מעל המסגרת. מרסל אייסטר, אם רק היה מסיים את זה ברשת, אולי הוא היה בליגה האיטלקית, לא אצלנו. אולי, אבל אמרת בצדק, המסירה הייתה מסירה אדירה, המסירה, אם אינני טועה, של חן עזרא, כשהוא מוצא תוך כדי תנועה. כאן אנחנו בתחילת המהלך, כאשר הכדור עובר לאגף השני, וברגע שהכדור עובר הצידה, תראה את הכנסת הכדור המצוינת הזו, וכאן אייסטר היה צריך פשוט להיות הרבה יותר מדויק, אבל הוא תחת לחץ, גם היציאה של חיימו, גם השחקנים שרודפים אחריו. אנחנו יכולים לראות כאן את המסירה המצוינת של חן עזרא, איזה כדור פנטסטי בין שני שחקני הגנה, אבל כאן באר שבע יורדת ב-0-0, והיא יכלה להיות במצב חמור יותר. הכרטיס הצהוב היה לג'ון אוגו כמובן, על אותה עבירה על איתי שכטר, והוא מצטרף לאובידיו אובן ולבן סער, על זה הוא קיבל את הצהוב. תראה, אני אמרתי לך איך שראיתי את האירוע, שזה לא במתכוון, הוא הלך לכדור, ובסופו של דבר הוא פוגש את שכטר, אבל הצהוב הוא מוצדק, אבל עדיין העבירה הייתה עבירה מקרית. אז למה הוא מוצדק? מאחר ובסופו של דבר הוא כן עבר את העבירה, הכוונה שלו לא הייתה לפגוע בו, הוא הלך על הכדור, אבל הוא עשה בכל זאת, הוא עשה עבירה. יכול להיות שהנה עכשיו זה מגיע. פפיר שורק לסיום המחצית הראשונה, 0-0. מעניין, מעניין כאן בטרנר. ביתר עם אותם 11 שפתחו את המשחק, הביתרים התקפו עכשיו את השער שמשמאל. 0-0, המשמעות כרגע 4 הפרש בין באר שבע למכבי תל אביב. עוד 45 דקות נדע כיצד מסתיים לו הערב הזה ומה ההפרשים בצמרת. קלטינס עם כדור לעברו של סאבו. עכשיו דן איינבינדר. וואקמה. וג'ון אוגו. אחד משלושת המוצבים של באר שבע אוגו. יחד עם סער ואובן שכבר הוחלף. ביטון, הגיעה הראשונה של בוזגלו, והנה השנייה, והנה השלישית, ובוזגלו על הדשא, אבל ההתקפה עדיין של באר שבע, זה מגיע לרדי, מעל המסגרת, הנה באר שבע שבחר רוצה לראות. אנחנו בדקה הראשונה של המשחק, וראית את האיכות שמביא בוזגלו בכמה נגיעות קטנות שלו. בסופו של דבר רדי מקבל את האפשרות לבעוט לשער, לא פוגש את המסגרת, אבל הפתיחה של באר שבע, לפחות מבחינת האידיאולוגיה של בחר, זה מה שהוא רוצה שיהיה. שערים יש למערן רדי בעונה הזו. פעם האחרונה שהוא הבקיע כאן מול מכבי חיפה במחזור ה-27. מורי עם כדור ארוך לעבר שכטר, זה מגיע לידיים של חיפה. בן סער עכשיו מול מורי, הנגיעה האחרונה של בלמה של ביתר,
אבל פפיר אומר, הרבה לפני כן הכדור בכלל יצא חוצה, וזה בכלל כדור חוץ, בזכות ביתר על קו מחצית המגרש. אין שום קרן. קלטינס עם כדור החוץ לסבא. עובר לבאר שבע. אייסטר משקיב את בוזגלו. בפעם שנייה. שבעה שערים וארבעה בישולים למאור בוזגלו העונה. אין בכלל ספק שהוא יכול להיות גם האיש שיכריע את המשחק גם בערב הזה. הוא הוכיח את זה כבר הרבה מאוד. אין ספק שמבחינת האיכויות שלו יש לו את זה. הוא גם בשונה מוואקמה, הוא מקבל את הכדור תוך כדי תנועה, וברגע שהוא מקבל את הכדור תוך כדי תנועה הוא יכול באמת לבטל את אייסטר ולהפיל כדורים פנימה. אמרנו כבר שלמימר אין אף תוצאה טקו מאז שהוא הגיע לביתה. אני חושב שהוא יהיה מרוצה היום עם טקו, אבל שכטר ינסה אולי גם לנצח לו את המשחק הזה, אבל הוא עושה כאן עבירה על מיגל ויטור, ושוב העניינים מתחממים. יש פה מאבקים לגיטימיים, ושמע, אתה לא מצפה מהשחקנים שיהיו אדישים, אתם באים למשחק כדי לנצח אותו, אחרי המשחק לוחצים ידיים והכל בסדר, אבל ככה אתה רוצה שישחקו, שיהיה באמת ביניהם הידידות שתהיה אחרי המשחק ולפני המשחק. מליקסון לוואקמה, הוגו מחזיר לו מצוין, הוא ממשיך את זה לביטון. הסירה לא הצליחה לו, אבל הכוונה הייתה טובה, הוא ניסה בנגיעה אחת למסור לבוזגלו. כדור בורח. נכון, וגם המחשבה הייתה נכונה של קורות, העברת הכדור לצד השני. בוזגלו עם בן ביטון עובדים טוב מאוד ביחד, אני חושב שהמשקל בחצי הזה צריך ללכת לכיוון הזה. נגיעה האחרונה של וואקמה, אומר פפיר, זהו קלאודמיר, שכטר, ורד איתו, גם הם עובדים טוב באגף. יש פה עבירה על שכטר. כדור חופשי לזכות ביתה. ורד מנסה לקנוב איזה מטר או שניים, פפיר יותר נכון הכוון. עוזר השופט עידן ירקוני אומר לו מכאן בדיוק להניח את הכדור. אפשר להמשיך. איימבינדר. כדור מעניין לשכטר שמחתים מחמישה מטרים. גם הוא לא מאמין שזה קרה לו. איזו הקפאה נהדרת. איימבינדר פשוט הניח לו על הראש. מהעבר השני, איימבינדר כבר חוזר בזמן כדי למנוע מבן צער מצב מסוכן. נגיעת יד ואולי כרטיס צהוב לאייסטר, שתשכב על הכדור עם הידיים. אכן צהוב. שם מוצבים עד עכשיו, שניים בביתר, שלושה בבאר שבע. מיגל ויטור, מליקסון, רדי מעקב לבוזגלו, מורי מגיע בזמן, עדיין רדי שם. אייסטר שולח את זה לחן עזרה, מליקסון רואה לו את הגב. בוא נראה מה יהיה מול מיגל ויטור. מסירה מצוינת לסאבו, צריך להמשיך את זה לשכטר, הוא צריך להיזהר מנבדל, ועד שסאבו זז, ההגנה של באר שבע מסתדרת ומחלצת עוד כדור, וגם אולי שולחת עכשיו את בן סער להתקפה. רועדה חוזר,
ומנקה את השטח מצוין. פעולה מצוינת של רועדה, הוגו חיכה כדי שבן סער לא יהיה בנבדל, אבל רועדה בגלישה מצוינת מונע פה שער בטוח. היה לנו משחק מהר מרחבה לרחבה, זה מה שאנחנו רוצים. לא תמיד המשחק שטף במחצית הראשונה. עכשיו זה נראה קצת יותר מהיר ומדויק. עזרא, שכטר, יופי של דאבל פאס. עזרא אוהב לבוא עם הפנים לשער, הוא צריך להרים ראש ולבחור. עדיין עזרא, יש פה עבירה! ופפיר אומר, אין עבירה! פפיר היה קרוב, הוא אומר, אין עבירה. באר שבע כבר יוצאת קדימה. תכף נחזור לאירועי חן עזרא. אבל בוא נראה את מליקסון. נותן את זה לרדי. וואקמה בצד שמאל, רדי יחפש אותו, או מישהו אחר. שוב, באר שבע מאבדת את המומנטום וגם את הכדור, ופפיר שורק לעבירה. זה הייתה פעולה נהדרת של חן עזרא, מתחילת המהלך. בוא נראה אם אבל זה שווה, כדור עונשין מ-11 מטר. לא יודע אם יש פה מגע בינו לבין קורות. יש מגע בינו לבין קורות. קודם כל, בכלל הוא היה... קודם כל, מפה אפשר לראות שיש מגע. יש נגיעה ברגל של עזרא, הזווית האחרונה הייתה יותר ברורה. 50-50, תשמע, קשה מאוד. מאוד קשה, אנחנו מתקשים לראות את זה. פפיר היה עם העין לאירוע. אני אשמח אם נקבל את זה בהמשך רשום, באותה זווית שאמרתי, שבה כן אפשר לראות שיש נגיעה של קורות. מאור בוזגלו מניח את הכדור. ועכשיו הוא ינסה לעשות את מה שהוא כבר עסק לא מעט פעמים במהלך הקריירה שלו. יש לו 10 שערים מול ביתר ירושלים בלבד במהלך הקריירה. בואו נראה אותו עכשיו. בוזגלו מעל המסגרת. כדור לא רע, נכנס טוב למשחק בוזגלו. כן, הוא נכנס טוב למשחק, ובאר שבע יש לה שחקן נוסף שיכול לייצר דברים, בניגוד לאובן שהוא שחקן יותר אגרסיבי באמצע, אבל כאן יש להם את הרביעה הקדמית שיכולה, והמשחק הזה גם הפך להיות משחק של חוף אל חוף, כי הקישור הפך להיות יותר עייף לטעמי וגם יותר פתוח, אבל עדיין אנחנו מדברים על אותה אי שריקה של פפיר. ההחלטה היא הייתה לא פשוטה לקבל את ההחלטה, בסך הכל זו החלטה סבירה, אבל אנחנו נראה את זה בתקווה בהמשך. הוגו, שולח כדור טוב. סער מול מורי, הוא מהיר יותר ממורי, בוא נראה אם הוא יצליח גם לעשות את זה. עדיין סער. והכדור הזה יוצא לקרן. כן, אבל באר שבע נראית הרבה יותר טוב עכשיו. היא נראית הרבה יותר חדה, הרבה יותר מהירה, והיא, כמו שהיא רגילה לקטוש. עוד זווית לכניסה הנהדרת של חן עזרא לרחבה. כן, יש שם מגע, אבל הזווית הזו בעיניי היא פחות טובה. הזווית הקודמת שראיתי הייתה יותר טובה. שורק או לא שורק? החלטה סבירה. שורק או לא שורק? אני לא שורק. אוקיי. בוזגלו. מהרן רדי. נעצר. עידן ורד עכשיו. אבל ביתר מראה לנו שיש לה את היכולת לעשות צרות גם להגנה החזקה של באר שבע. באר שבע צריכה להמשיך לזרק על עזרא. עזרא יש משחק טוב מאוד. הפעולות שלו הן פעולות יעילות, והוא מצליח להביך את שחקני באר שבע. ורד יותר עסוק בסגירות, בריצות, אבל עזרא הוא האיש. שיר צדק מחזיר לחיימוב. שכטר. כמעט מצליח לדייק במסירה הזו. ראודמיר בעוד מלחמה מול ג'ון אוגור. עוד עבירה חכמה מבחינתו, מעכבת באר שבע, חוזר לעמדה.
באמת משחק טוב של קלאודמיר. בן סער עם סיבוב נהדר על רועדה, אבל מורי כבר בולם אותו. נקי. איימינדר לסאבו. שוב איימינדר. עוברת רדי, עזרה. נדחק קצת על ידי ביטון ופפיר, אולי גם מחזיר לו את אותה שריקה שהוא לא שרק לפני כמה דקות. ויש פה כדור חופשי לזכות ביתר, מצב מעניין. קודם כל הרבה יותר קל לשקור כאן, חוץ מזה יש פה עבירה. יש פה גם בפעם הראשונה שהוא עובר אותו וגם זה. יש לו משחק טוב מאוד לעזרה. עזרה בעניינים, הוא מרגיש חם, וכל פעם שביתר תשחק עליו, הוא ייצר לדברים טובים. לרועדה יש בעיטות פנטסטיות, בואו נראה אם הוא יממש. חמישה שערים יש לו העונה, זה מדהים לבלם. אני חושב שאם הוא היה עובר לביתר ניקוסיה, היו פחות כועסים עליו. זה הפועל, הפועל שמטריף אותם. הנה רועדה מעל המסגרת. חכה, הוא עדיין לא עבר. זה נכון. השער האחרון שלו היה מול הפועל תל אביב במחזור ה-23. אני חושב שמבחינה מקצועית נכון להשאיר אותו עבור ביתר. אני לא יודע, אני מבין שזה עדיין לא נכנס בכלל למספרים. זה עצם זה שלא נפגשו ולא דיברו, ולכן הוא מאוכזב. והוא באמת, על פי רעיון שהוא נתן, קראתי שהוא אומר שהוא רוצה לדאוג לעתידו, ולכן הוא ממהר לחתום. אבל אני חושב שאלי תביב כן צריך להחתים אותו, כי הוא שחקן שיתקלם והוא שחקן איכותי. לא נאמרה המילה האחרונה בעניינו. בהחלט. הדו-קרב המעניין הזה נמשך. 0-0. לא משחק גדול, אבל מאוד מעניין, מאוד אינטנסיבי ומאוד צמוד. וזה מה שרצינו בפלי-אוף, אתה יודע, שיהיה פייט לשתי הגדולות, שכל הקבוצות שנמצאות בפלי-אוף העליון לא יסתפקו רק בעלייה אליו, אלא גם ירצו לעשות עוד ועוד דברים. בוא נקווה שביתר במשחק של היום מהווה השראה לשאר הקבוצות בפלי-אוף. תראה, אני בטוח שהן רוצות, אבל העניין הוא בגישה. שוב רועדה עם הכדור. נותן אותו להייסטר. עזרה מחזיר לו עם העקב נהדר. עדיין הייסטר. מוציא את הרוחב! איימינדר ישים את זה ברשת! לא ישים את זה! כי הראש של מיכאי קורות מציל את באר שבע מספיגה בטוחה. פעולה נהדרת שבאה דרך האגף. הכל מתחיל בעקב נהדר של עזרה. הייסטר מקבל את הכדור. כאן תראה את העקב של עזרה. איזה משחק יש לו. הוא בוער וביתר צריכה לשחק עליו. היא משחקת עליו. וכאן הייסטר משחרר את הכדור. קורות נמצא במקום. אני לא בטוח שחיים הוא היה עוצר את זה, אבל ביתר נראה טוב. והקהל שלה בטירוף מאחורי השער של חיימוב מרגיש שאפשר לעשות את זה. שעה של כדורגל אנחנו סוגרים כאן לטרנר. האם ביתר תהיה הראשונה לעלות על הלוח? קלטינס עולה לכדור, אייסטר בועט וזה פוגע בביטון, זה עוד לא נגמר. סאבו מגיע אל הריבאונד. צריך למסור את זה לעזרה. זה מה שהוא מנסה, זה יהיה כדור חוץ לביתר. קלאודמיר. מליקסון לביטון. עכשיו קצת נדחקה לשערה בדקות האחרונות. בואו נראה אותה עכשיו עם האור בוזגלו בביטון. הם יודעים לעבוד יפה ביחד. ועכשיו הם מקבלים מתנה, והנה ביטון לא מנצל אותה, וגם בוזגלו לא. רדי ינסה. אין איום על השער. ביתר צריכה להיזהר, כי היא עשתה כאן טעות שכמעט סידרה לבאר שבע שער יתרון. הייסטר עשה טעות קשה שכמעט באמת סידרה להם שער. שוב אתם מוזמנים לבחור את השחקן המצטיין בערב הזה. יש עוד זמן עד לסיום, יש הרבה אופציות. שים את נחת. בעולם אל תתנצל על מי שאתה. לי קופר. Made to be different. תמיד מספר אחת, תדירן אלפא, סדרת המזגנים המתקדמת והאיכותית בישראל, תדירן אלפא. ביטבורגר, בירת פרימיום לגר מגרמניה, ביטה אין ביט.
וואו וואו, בוריס ליימן, כמעט. איינבינדר. אגב, בפעיטה האחרונה שקורות חילץ עבור באר שבע, אני חושב שאייבינדר לא בעט מספיק טוב. אם אייבינדר בועט יותר מדויק על הקרקע, לדעתי זה שער. עוד כדור רע, עזרא במקום. אחד הטובים היום, אם לא הטוב ביותר בביתה. זהו איינבינדר, שגם קצת יותר מעורב במחצית הזו. רועדה מקפיץ את זה למורי. ימינה לקלטינס. קשה לעבור את וואקמה. עכשיו הוא גם צריך להיזהר, מאוד להיזהר. עדיין טוני וואקמה, קלטינס מאבד אותו. מה יעשה וואקמה? מצליח למסור את זה לביטון. יש לו את הזמן להגביע. הנה הוא עושה את זה. הכדור מדלג מעל סער ומגיע לברק. שכטר. הוגו. לרדי, שוב ביטון, איזה יופי ביטון, וזה הולך החוצה, בן סער עם נגיחה שנייה היום, שחייבת ללכת למסגרת, לא יאומן, לא יאומן. הכדור של בן ביטון היה כדור חד, אבל תראה בסך הכל, באר שבע מחזירה את הכדורים אליה מהר מאוד עכשיו בשלב הזה, ההגבהה מצוינת, מתוזמנת, הוא רק היה צריך לגוח יותר מדויק, היה צריך לפגוש את הכדור יותר נכון. לא כדור קל, לא כדור קל, אבל עדיין אתה מצפה ממנו שבנגיעה עם יותר רכות יצליח לפגוש שער. היה כדור חזק של ביטון, אבל בוני, שים לב כמה בן ביטון הרבה יותר מעורב במחצית הזו. מהרגע שבוזגלו נכנס, ביתר נאלצת להסתדר עם שניים באגף הזה, וזה כבר הרבה הרבה יותר קשה. גם, אבל מצד שני, אתה רואה שדווקא עזרא, באגף שלו, מייצר לו קושי, זאת אומרת, בחלק הקדמי הוא מייצר דברים, בחלק האחורי יותר קשה לו. מאור מליקסון, דקות ארוכות, לא נגע בכדור, בוא נראה אותו. מהרן רדי, מול איינבינדר. רק שכטר בהתקפה, כל השחקנים של ביתר במגננה לשער. וואקמה, מול קלטינס. מליקסון, זה טווח בעיטה, לא מצליח. משחק לא טוב יש למליקסון היום. הוא לא בסטנדרטים שלו, הוא לא מצליח לייצר שום דבר עד עכשיו. ברדה ישמח להיכנס במקומו. הוא מתחמם כבר דקות ארוכות. הוגו עכשיו הולך לסללום הנחמד שלו יחד עם וואקמה. עובר בקלות, הנה ההקפאה. מושג לא מפספס את זה. ושוב ביתר יכולה לנשום לרווחה ואולי לעקוץ בצד השני עם סאבו. הניח את זה יפה להייסטר, אבל הייסטר לא מדויק. יותר מדי עיבודי כדור. באר שבע מאיימת 10 פעמים, אבל אף אחד מהניסיונות שלה לא הלך למסגרת של בוריס קליימן. זה מדהים. עד שהם יגיעו לרשת בפעם הראשונה, זה מה שיקרה בסוף. יש להם את היכולת. ביטון. בוזגלו מחזיר לו, השניים האלה עובדים נהדר. הנה שוב בוזגלו, הנה. הכדור היה מיועד לביטון, קלאודמיר ורועדה, שוב עושים את העבודה מצוין. רועדה, יש משחק נהדר. מה עושה חן עזרא? זה לא המקום לסללומים. בוזגלו. הצליח להגביע. וואקמה מהאוויר. מחכה ומניח לרדי, והנה זה בא! הנה זה בא! מהרן רדי! מכניע את ליימן! ובאר שבע בשמיים עכשיו! 1-0, דקה 67. עלתה הסטטיסטיקה לפני דקה, הם לא בעטו בעיטה אחת למסגרת, אבל הדרך שבה באר שבע מחזירה לעצמה מהר את הכדור, גורמת לך שהיא קוטשת את ביתר ירושלים בשלב הזה, וזה המבחן המשמעותי של שתי הקבוצות. הכדור הולך דרך האגף, בסופו של דבר, כשמורידים את הכדור לרדי, יש לו את העוצמה ואת הדיוק, והוא משלב את שניהם בביתה. אבל כאן, בוזגלו, שנכנס טרי, הוא עוקב ומוריד את הכדור, הוא מושך את השחקנים, הוא מבצר, לוקח שני שחקנים אליו, וכאן הכיסוי,
על רטי לא קיים, והוא מתרגם את זה לשער. אבל תראה, זה שער שמשלב משחק קבוצתי. גם כאן, היכולת של וואקמה למשוך שני שחקנים. שכטר מאחר טיפה בסגירה של רטי, והוא לא משאיר שום סיכוי לקליימן. שער שביעי העונה למספר 7, מהרן רטי. ולשער הזה יש משמעות ענקית, כי באר שבע שוב פותחת פער של 6 נקודות ממכבי תל אביב. הקהל מבין את זה, השחקנים מבינים את זה. רגעים של הכרעה, מהרן רדי תמיד יודע להופיע ברגעים האלה. הוא רוצה אליפות חמישית ברציפות. כן, זה נתון מדהים, אם הוא זוכה בחמש אליפויות. גם 4 אליפויות זה פשוט מדהים ברציפות, וגם כמובן אליפות חמישית. אבל תראה, באר שבע, לאורך כל העונה, גם כשהיא מתקשה, בסוף, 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 היא מצליחה לקטוש את היריבות שלה. כי היא קבוצה, ואתה רואה שהיא מעלה את רף המשחק שלה עכשיו. לביתר יותר קשה לה, וגם עיבודי הכדור נובעים מהעייפות של השחקנים של ביתר, שהתאמצו מאוד מאוד בחצי הראשון. דן מורי יקבל כרטיס צהוב. והנה אליניב ברדה נכנס גם כן. בצער. בואו נראה למה קיבל את הצהוב מורי. מליקסון עושה פה הצגה, שם לו רגל קטנה, באמת. אני מבין את מורי על הכעס שלו, על הצהוב. לא הגיע לו. הסמל. הקפטן. האיש. שמהרגע שהוא חזר לכאן, רק דברים טובים קורים פה. אליניב ברדה, במקום בן סער, ל-20 הדקות האחרונות. תראה, בן סער היה משחק בינוני, ובהזדמנויות שהוא הגיע אליהם הוא לא לקח, ולפחות בחצי הראשון ההזדמנות הייתה הזדמנות של שער, ו-100% שער. גם בהקפאה המצוינת של ביטון בפעם השנייה, הייתה אפשרות לכבוש שער. אבל זה היתרון של באר שבע, שיש לה שחקנים איכותיים שקמים מהספסל, אבל זה שחקנים באפיון שונה. מאור בוזגלו מחפש כבר את ברדה. רדי שוב. בוזגלו, וואקמה. פתאום נדמה שלבאר שבע יש יותר שחקנים על המגרש. הם כל כך מסוכנים כשהם ברחבה של ביתר. והמומנטום הוא כולו אדום. תראה, דיברתי איתך על המחצית השנייה, ובחצי השני כאן כבר מגיע לידי ביטוי הכושר הגופני והאינטנסיביות. ובעיניי זה מאוד בולט שבאר שבע יש לה כושר גופני הרבה יותר גבוה בביתר ירושלים. שכטר מהיר יותר מביטור, אבל הוא מסנק על הכדור הזה, הבלם הפורטוגלי, והשופט גם מסמן לעבירה של שכטר. אבל הפעולה טובה של איתי שכטר. הוא הלך, הקשה מאוד על ביטור, אבל ביטור הוא המחסום האחרון. בוא נהנה שוב מהשער הנפלא של מהרן רדי, כמה סבלנות יש לוואקמה. אבל תסתכל על שכטר, תסתכל על שכטר. כמה זמן יש לו, הוא פשוט הולך, וכשהוא נזכר שהוא צריך לחפות עליו, הוא מאחר ורדי מקבל הזדמנות, ואתה לא משאיר את רדי עם המרחק הזה. בטח לא את רדי. אחד השחקנים, הבעיטה הטובה ביותר בליגה מהטווחים האלה. יכולנו לראות את זה עכשיו. ועכשיו ביתר רודפת אחרי באר שבע. יש לה עוד זמן לחזור למשחק הזה? יש לה עוד זמן. השאלה אם יש לה את היכולת. והשאלה האם למימר יש את הכלים מהספסל? כי ראינו בבאר שבע את החילוף, עד כמה החילוף של בוזגלו הוא משמעותי, הוא מכניס את ברדה, ופה הוא נמצא בבעיה, הוא במצוקה. אין לו עוד חלוץ בספסל, יש לו את בריון, יש לו את אבישי כהן שהוא השתמש בו. אין לו מספיק שחקנים שיכולים לעשות לו את השינוי. איימינדר לסאבו, אבל יש לו כמה שחקנים טובים על המגרש שעדיין יכולים להחזיר אותו למשחק הזה. אחד מהם הוא האיש הזה, עידן פרד. קלאודמיר, כדור טוב לקלבי. סאבו חופשי לגמרי. ורד בתוך הרחבה, ורד לא מגיע אל הכדור הזה, אבל קלאודמיר כן. איימבינדר, זאת צריכה להיות קרן לזכות ביתר, וזה מה שפפיר מסמן. הוא הרוויח גם קרן, כי הכדור הזה לא היה פוגש את המסגרת. חן עזרא יגביה את הקרן לזכות ביתר.
פוגע בביטון ונטס ממנו לידיים של חיים. בוזגלו יקבל את הכדור הזה מהשוער שלו. מדלג מעל שכטר כאילו הוא לא קיים. מול רועדה ומורי זה קצת יותר קשה, אבל מהוצאת כדור של חיימוב לבוזגלו שעמד ליד ברק בחר, נהייתה קרת. גם, וראית כמה טרי בוזגלו וכמה קליל וכמה שחקן שיכול לעשות שינוי במשחק עבור הקבוצה של בחר. לא יאומן שהאיום הראשון למסגרת הסתיים לו בביתה לשער לרשת של בוריס קליימן. ועוד כדור שם מטייל ברחבה הביתרית. וואקמה, איזה שחקן נהדר, פשוט תענוג לראות אותו. פעם הכדור שלו קצר, רק שכטר בהתקפה. סאבו מנסה להחזיר לו. שיר צדק מנקה את השטח. אני חייב לומר לך, להתייחס דווקא לביתר. אני חושב שמימר עושה עבודה טובה מאוד, ואני חושב שמימר צריך לקבל הזדמנות גם בעונה הבאה. אבל טביב צריך לתת לו יותר עומק בקבוצה הזו. כדי שביתר ירושלים תהיה פקטור משמעותי, היא צריכה עומק מה שאין לה היום. מליקסון. בחזרה מווקמה. קורות. נגיעה מצוינת של רדי. מליקסון קצת חלם ולכן הוא לא הגיע אל הכדור. מחצית שנייה טובה מאוד למהרן רדי. בכלל להפועל באר שבע הרבה יותר טובה מהחצי הראשון שלה. אבל באר שבע צריכה להתייחס לרבע שעה האחרונה. היא צריכה להבין, ויש לשחקנים מספיק מנוסים להבין את זה, ש... בשלב מסוים הם יצטרכו גם לשמור על התוצאה הזו, כי היא מבחינתם שווה זהב. כרגע הם עדיין בשלב של חיפוש השער השני. והנה רדי לבוזגלו, והנה רדי, והצלה! הצלה מדהימה של בוריס קליימן, אחת ההצלות היותר יפות שראינו העונה. אינסטינקט טהור של השוער הזה מציל את ביתר ירושלים משער בטוח. יש פה פעולה משולבת, כדור אדיר של בוזגלו. הכדור שיורד לרדי הוא כדור נוח, אני חושב שרדי היה צריך לעשות את זה טוב יותר, אבל הצירה גדולה של בוריס קליימן, שהוא תוך כדי התנועה שלו כבר נופל, אבל עם יד גבוהה הוא מצליח לסכל פה את המשחק. בוזגלו, הוא נראה נפלא בדקות האלה. והנה השני, כמעט, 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 וואקמה. שלוש פעמים היום, שחקני באר שבע נתחו קרוב מאוד למסגרת, אבל הפעם גם הכדור הזה רק ליד העמוד. כשברגע שהכדור הראשון מוזז, זה נותן יתרון משמעותי לשחקני ההתקפה. זו החמצה גדולה מאוד של וואקמה, אבל עוד פעולה טובה של בוזגלו, גם כדור הקרן, העוצמה והסיחור הוא ברמה גבוהה. יש רק קבוצה אחת על המגרש עכשיו. הנה ברדה והנה 2-0! ככה משחקת אלופה אמיתית! הכל בין שבע היא אלופה אמיתית! וזה 2-0! וברק בחר יכול לשחרר כפתור! שבע שלו, זאת הפועל באר שבע שאף קבוצה לא יכולה עליה. היתרון הגדול של באר שבע זה העומק המטורף שלה. הכניסה של בוזגלו משנה את המשחק. גם עכשיו כדור העומק שלו הוא פשוט פנטסטי. הם יוצאים מהר מאוד, הכדור עובר אל בוזגלו, ובוזגלו שחקן חכם. הכדור לכיוונו של ברדה, ברדה רק נפצע, רק נכנס, סליחה כמובן, רק שיהיה בריא, רק נכנס, הוא מרים את הראש, מזהה את המיקום של קליימן וכובש את השער השני. וזה היתרון הכי גדול של הפועל באר שבע. איכות השחקנים שלה, היכולת שלה לקטוש את היריבות, וכעבור מחצית אחת לא טובה, הם הופכים להיות הקבוצה הדומיננטית, והם לדעתי כאן גמרו את המשחק הזה, עמיחי. סאבו יפנה את מקומו לטובת ישראל זגורי על רקע החגיגות הגדולות של שחקני באר שבע. אליניב ברדה מבקיע את שערו הרביעי העונה מאז השער שלו מול כפר סבא במחזור ה-24, הוא לא הבקיע. הנה גם הוא במאני טיים כובש, וזגורי ינסה למסער נזקים. גם מיכאל אוחנה תכף יצטרף לחגיגה האדומה של הפועל באר שבע.
זאת לגמרי חגיגה של באר שבע בדקות האלה. תראה, אנחנו כאן בחגיגה אמיתית. קודם כל זה מימונה, זה חגיגה לכל בית ישראל, אבל כאן במיוחד, במגרש הזה, קשה, קשה, קשה לעבור את הפועל באר שבע. אני חושב שמליקסון באחד המשחקים הפחות טובים שלו עונה, הוא יוצא מוחלף. אז זו הגדולה שלהם, שהם לא תלויים באף אחד. בוודאי, וזה לא משנה מי משחק. הקבוצה הזו היא קבוצה מאוד מאוד איכותית ועמוקה, אני חוזר על עצמי, אבל אני חושב שזה הבידול שלהם משאר הקבוצות בליגה, ואפשר לצרף גם את מכבי תל אביב, שגם לה יש עומק מצוין והיא קבוצה נהדרת. 63 שערים הפועל באר שבע מפקיעה העונה, זה 10 יותר ממכבי תל אביב, והיא סופגת 6 פחות ממכבי תל אביב, וכבר אמרנו שהפרשנות של זה בעצם היא 7 נקודות. נקודה. כמו עוד נקודה עבור באר שבע, והיא לא מרפה, היא רוצה להמשיך להפקיע שערים, וזה יכול לקרות. מיכאל אוחנה, עם כדור גדול לבוזגלו! מורי מרחיק מהקו, זה לא נגמר, שוב אוחנה. בוזגלו עשה נכון מאחר וברדה היה סגור, וזו הפעולה שלו, והיא פעולה לא פשוטה. הכדור של אוחנה היה כדור מצוין, וכמו שאמרת, באר שבע עכשיו גם נהנית מהמשחק. היא משייטת, המשחק הזה הוכרע. תראה את הכדור הנהדר של אוחנה, בין שני שחקנים, וכאן בוזגלו רואה שאין לו אפשרות למסור את הכדור לברדה, והוא מנסה לתת צ'יפ מעל קליימן, הוא מצליח, אבל כאן יש חילוץ ודאי של שער של מורי. נאמר זאת שוב, הפועל באר שבע מוכיחה בכל פעם מחדש כמה עוצמה יש לה. אתה אף פעם לא יודע מאיזה כיוון זה יבוא, פתאום נדמה שיש שחקן או שניים ככה ביום בינוני במטה, אז יגיע מישהו אחר, יגיע רדי, יגיע ברדה, יגיע בוזגלו מהספסל, זה פשוט בלתי נגמר. תכף גם חן דלמוני יצטרף למשחק בביתר ירושלים, שכמו שהיא נראית בדקות האחרונות, היא רק רוצה שהמשחק הזה יסתיים. כן, דיברתי איתך גם על העניין הזה של הכושר הגופני, אבל בוא נבחר את השחקן המצטיין, עמיכאי, לי יש אחד כזה היום. אז יכול להיות שגם לקהל יבחר כמוך ואולי יזכה בפרסים. תפילה, הקולקציה החדשה במשביר לצרכן. תפילה. SCE, המכללה האקדמית להנדסה. מהנדסים לעולם טוב יותר. תוסיף קצת תחכום למשקה שלך. שוואפס ראשן. זגורי לקלטינס. באר שבע מתנפלת, באר שבע... באר שבע נראית כאילו התחילה את המשחק. ממש כך. וצריך לתת גם מילה טובה לדרור שמשון, מאמן הכושר של הפועל באר שבע, כי באר שבע נראית כמו קבוצה אירופית לכל דבר. היא מהירה, היא חדה, היא אינטנסיבית, ואני אמרתי לך שהמפתח מבחינת ביתר, האם יהיה להם את היכולת לשחק כפי שהם שיחקו בחצי הראשון, ועובדתית אנחנו רואים שלא, כי זה קשה מאוד. אייסטר מפנה את מקומו לדלמוני, מגן תמורת מגן, זה החילוף של שרון מימר, שכרגע נמצא בדרך להפסד הרביעי שלו, ב9 משחקים כמאמן ביתר בליגה. אני חושב שמימר בקדנציה שלו הוכיח שהוא מאמן ראוי. אני חושב שכמימר צריך להמשיך לאמן את ביתר ירושלים, הוא רק צריך לקבל עוד כלים כדי לקחת את ביתר גבוה יותר. אוחנה מוסר את זה לברדה עם החזה, זה יופי. חלומות המקום השלישי של ביתר ירושלים עדיין חיים וקיימים, כי בסך הכל הפער בינה לבין מכבי פתח תקווה עומד על 2 נקודות, שום דבר עוד לא נגמר. אבל ביתר ירושלים הנוכחית, כנראה מול הפועל באר שבע, זה נחמד ל-60-65 דקות, לא יותר מזה. מהדקה 65 יש פה משחק במעמד צד אחד. לאודמיר, לעזרה, דלמוני, שכטר עכשיו, אף אחד לא לוחץ אותו, הנה המסירה, אבל היא הגיעה קצת מאוחר מדי, יציאה של חיימוב שנפגש שם גם במהלך האחד על אחד הזה מול זגורי.
אתה יודע, לא דיברנו על החילוף הזה של חיימו והכניסה של גורש, שעשה את הכניסה מאוד מאוד חלק. אנחנו רואים, אפרופו עומק ואיכות של קבוצה, אני חושב שכשהוא הביא את חיימו, הוא ידע שהוא יהפוך להיות השוער הראשון. רק השאלה הייתה תסבול, אני מדבר על בחר. אבל המשחק שלו הוא מאוד שקט, הוא מאוד רגוע. לליגה שלנו אני חושב שהוא מהשוערים הטובים ביותר שיש בכדורגל הישראלי. וכמובן גם גורש הפך להיות שוער מספר 2. אם הוא יצטרך להיכנס לשער, הוא יספק את הסחורה. הנה הוא, דודו גורש, להזכירך בוני, שוער נבחרת ישראל, הראשון עד לצהובים שהוא קיבל והפספוס של המשחק בספרד. יהיה מעניין לראות גם מה יהיה עתידו בנבחרת, כי אלישה כבר אמר שהוא ייתן לשחקנים שמשחקים את הבמה. יהיה מעניין לראות גם את העניין הזה. בינתיים אליניב ברדה עושה שם עבירה על רועדה. אנחנו שוב מזמינים אתכם בפעם האחרונה בערב הזה לבחור את השחקן המצטיין. יש כמה מועמדים רציניים ביותר. שים את... מילוי מחדש ורכישת מכלי גז לגריל ולקמפינג ברשת סניפי אמישרגז. טכנורצף, יבואנית HP ספקטרה 13, המחשב הדק ביותר מבית HP. For the winners, סובארו XV, רכב ה4x4 הנמכר בישראל. עוד איבוד כדור של ביתר, עוד התקפה של באר שבע, ברדה לבוזגלו, בוזגלו מחפש את וואקמה, קלטינס מרחיק את זה, אבל הלחץ לא מרפה, ביטון. כדור ביתרי. בשבת הקרובה יערך המחזור הבא, מחזור ה-31, בעצם המחזור האחרון של הסיבוב הראשון בפלייאוף העליון. הפועל באר שבע תצא למשחק חוץ קשה בדוחה מול בני סכנין, וביתר ירושלים בוודאי חוזרת לטדי למשחק לא פחות קשה מהערב מול מכבי תל אביב. עד עכשיו הגדולות, גם באר שבע וגם מכבי, ניצחו את כל המשחקים שלהם, למעט כמובן המשחק שכאן באר שבע ניצחה את מכבי תל אביב. ובסופו של דבר המשחק הזה הוא הכי משמעותי בקרב על האליפות, ואני חושב שהוא גם בצורה כזו או אחרת הכריע את האליפות. באר שבע בדרך לניצחון שביעי ברציפות, וכמובן היא תמשיך לשמור על הבית שלה. זה יהיה המשחק ה-33 ברציפות שלה כאן בטרנר, ללא הפסד, בליגה. פשוט בלתי נתפס. עידן ורד, שכטר, לא מצליח להשלים עוד דאבל פאס, ובאר שבע כבר הולכת קדימה עם רדי. וואקמה הוא הכתובת, אבל קלטינס חוזר בזמן. זה האדרן של השחקנים לקהל בעצם, אחרי שהמשחק הזה לא היה קל עבור הפועל באר שבע, ממש לא היה קל, אבל הייתה להם את הסבלנות ובעיקר הייתה להם את היכולת בסופו של דבר לנצח עוד משחק בין. ותוסיף את האיכות, איכות השחקנים שבאים ונכנסים ועושים את ההבדל. ביתר חצי ראשון טוב מאוד. זגורי לדילמוני, יש לו עוד הזדמנות, זה כבר נראה יותר טוב. ועכשיו רדי עם הכדור, תראו את וואקמה פותח מבארים, אוחנה מחזיר את זה לרדי, כובש השער הראשון, וואקמה באופסייד. צודק, הוא רוצה את הכדור במסירה הראשונה, פרסט טיים, הוא אומר לרדי, תן לי את הכדור מיד שאתה מקבל אותו. והוא, תשמע, הוא בוער, הוא לא נח, הוא ממשיך לשחק, עוד 4 דקות, 3 דקות נגמר המשחק לפני תוספת הזמן, והוא רוצה להמשיך. ואני חושב שזה גם מסמל את הפועל באר שבע, הרצון שלהם כן לעבוד עד הסוף, לקטוש את היריבות שלהם. ואני חייב לומר לך, ביתר ירושלים, כפי שאמרתי לך בחצי הראשון, הצליחה לבטל את באר שבע, לחצה הייתה, אבל זה טוב.
ואפשרי 60 דקות עבור ביתר, מעבר לזה היא לא יכולה לעשות יותר. דילמוני עכשיו מול בוזגלו, קצת מחזיק אותו בידיים. עכשיו הוא זגורי נוגע בכדור בידו. פפיר מבטר, בחר לא. הקהל של באר שבע רואה כבר 8 ניצחונות רצופים מול ביתר ירושלים, מפרש שערים של 24 לטובת באר שבע במפגשים האלה. המכונה של בחר ממשיכה לעבוד כמו שצריך, היא בדרך להתגבר על עוד משוכה. אין ספק שביתר עם היריבות הקשות יותר בפלייאוף הזה, אחרי מכבי תל אביב כמובן. ובאר שבע עוד צריכה לפגוש אותה פעם אחת נוספת, זה יקרה בטדי. שני מחזורים לסיום העונה. תכף מימר יעשה את החילוף השלישי והאחרון שלו, הוא יכניס את אבישי כהן, עוד שחקן קישור. שרושם בסך הכל את ההופעה השלישית שלו, העונה. הוא מחליף את שכנר. היום זה משחק רביעי בפלייאוף? היום זה משחק רביעי בפלייאוף? היום זה משחק רביעי בפלייאוף? כן, לבאר שבע יש עוד 6 משחקים. זה אומר 18 נקודות בקופה. יש להם 6, זה אומר שבאר שבע ב-12 נקודות היא אלופה. היא צריכה לקחת 12 נקודות מ-6 המשחקים האחרונים, והיא זוכה באליפות. זה מתוך הנחה שמכבי לוקחת את כל הנקודות. שכטר זוכה לו החוצה. כהן במקומו. לתוספת הזמן. בסך הכל המשחק של שכטר היה טוב. הוא עבד קשה מאוד במשחק. הוא לא הגיע להרבה הזדמנויות, אבל הוא עבד. הצליח לייצר דברים עבור ביתר ירושלים. אני בטוח שבסיום המשחק, אולי, לא בטוח, אבל יכול להיות שלאנשי ביתר יהיו טענות כלפי פפיר, שהוא לא שרק לאותה עבירה ברחבה על חן עזרה. תשמע, זה היה אירוע לא חד משמעי, אביחי. ראית כמה פעמים אנחנו התחבטנו בזווית כזו או אחרת. הוא קיבל את ההחלטה שהיא הייתה החלטה סבירה. יגידו אנשי ביתר, היה סביר גם לשרוק, אבל אני בדעה שלך, זה לא חד משמעי לשום כיוון. רועדה, 3 דקות תוספת זמן, כבר בעיצומן. ביתר בדרך להפסד הליגה השמיני שלה, והרביעי בעידן מימר. עזרה לאיינבינדר. קלאודמיר, גם הוא כבר התעייף. חטיפה של קלאודמיר, אולי בכל זאת ביתר תכבוש כאן שער מצמק. חנה, איכשהו זה מסתדר לו, כשהכל הולך אז הולך. עדיין אוחנה, אמן השליטה בכדור הילד הזה. ברדה מול מורי, עדיין ברדה. צריך למסור, עדיף לבד. תראה, דיברת על אוחנה, הוא בצדק אמרת אמן השליטה, אבל תראה איזה התקדמות בכל כך זמן קצר הוא עשה מהרגע שהוא הגיע לבאר שבע מול המשחק שלו כשהוא היה באשדוד, שם הוא גדל. ואני חושב שכשמדברים על האייבנדר והוא מתלבט האם ללכת לחיפה או האם ללכת לבאר שבע, התשובה מבחינתי ברורה. אם הוא יבוא לבאר שבע, הוא יבוא למשבצת של אובן, ולדעתי הוא יבוא לתוך מכונה כל כך משומנת, והוא צריך גם לראות את ההחלטה של רועי קיאט שקיבל כשהוא עבר למכבי חיפה ולא להפועל באר שבע, כשבאר שבע רצתה אותו. וכשאתה רואה, זו החלטות של החלטות של קריירה. איינבינדר
משנה אם בסוף הוא גם יישאר בביתר. רועדה. ורד. שניות אחרונות, ניסיון אחרון של ביתר, חן עזרה. זגורי מאבד את הכדור, האם פפיר ייתן לבאר שבע עוד הזדמנות לחפש את ה-3-0. מאור בוזגלו. עוצר לחשוב. באר שבע תסתפק בשניים. זה עכשיו השלב של ה-Standing Ovation. פפיר מציץ בישונו ומיד תגיע השריקה לסיום בערב הזה. הנה זה בא, הפועל באר שבע מנצחת את ביתר ירושלים 2-0 ומחזירה לעצמה את הפער של 6 הנקודות ממכבי תל אביב. התוכנית לזכות באליפות שנייה ברציפות, התוכנית הזו כמובן עדיין חיה וקיימת. באר שבע בדרך הנכונה, ביתר זה פשוט לא מספיק עם הכלים שיש לה ולקבוצה כל כך גדולה כמו באר שבע.